שבת עולמית, מדע, טכנולוגיה וחברה בעיתוני העולם השבוע עם יצחק נוי. ועם משה ספוז'ניקוב, נתב השידור שלנו, ועם העיתונים באדיבות רשת סטימצקי, ועם המלחמה הרגילה שיש לנו כאן נגד השעון, תמיד אותו דבר. בואו נתחיל, אני מציע בסקירת עיתוני העולם ביממה האחרונה, נראה מה יש לנו כאן, חלק שמענו כעת בחדשות, ואולי תהיה כאן איזושהי חזרה קצרה, אבל בסך הכל נקבל את התמונה הכללית. הניו יורק טיימס, אז ראינו, אין הוכחות ממשיות לכוונת איראן לבנות נשק גרעיני, whatever that means, כמו שאומר האמריקני, מה המשמעות של הדבר, הוא שיש לחבר את הצינור הזה עם הצינור הזה, ואז זה כן פצצה גרעינית, אנחנו לא יודעים. זה לא נראה טוב, מפני שהסוכנות לאנרגיה אטומית, הבינלאומית, מודיעה שאיראן התחילה לייצר דלק גרעיני, במתקן מאובטח ליד העיר קום. אז אם אין להם שום כוונה לנשק גרעיני, מה יש להבטח ומה יש... שאלה טובה. האופוזיציה לאסד, הנה ראינו עכשיו, הנשיא אובמה מגביר את הלחץ. האופוזיציה לאסד התכנסה בתוניסיה אתמול, היום עוד יש להם כמה מפגשים אחרונים, אבל היא עשויה קרעים קרעים, אומר ניו יורק טיימס, והם אוכלים אחד את השני. אין שם שום נציג עלאווי, כמובן, זאת הקבוצה, 18% של הקבוצה השיעית המיוחדת הזאת, שמתוכה נמצא או צמח השלטון בעשרות השנים האחרונות. השיעים לא מוכנים לקבל אותם כשיעים, אבל הם איזה סקטה מוסלמית מוזרה כזאת. אבל יש גם 9% נוצרים באוכלוסייה הסורית, ויש 3% הם דרוזים, ואתם יודעים מה? יש שם אפילו קורדים, והם רבו בינם לבין עצמם, מי יגיע לטוניסיה, ומי ייצג את הקורדים בסוריה, וברזניה היה צריך להתערב. ולמערב אין הרבה יותר מדי חשק להתערב במה שקורה בסוריה, מפני שהאופוזיציה לא מאורגנת, וגם יש חשש גדול מאוד, מה יקרה אחרי שאסד ייפול, מה יעלה בגורלם של הנוצרים שהוא כן מגן עליהם, או הדרוזים שהוא כן מגן עליהם. אף אחד לא מנסה אפילו לחשוב, אבל יש לנו כבר דוגמאות במקומות אחרים במזרח התיכון, וזה לא נראה שמח באופן מיוחד. בינתיים איסמעיל הנייה, כמובן, מנהיג החמאס, מאוד מאוד פרקטי, אתמול בעזה, הביע תמיכה במורדים. הוא רואה לאן נושבת הרוח, זה נייר הלקמוס אולי של מה שקורה בסוריה. בואו נעבור לקריסטיאן סיינס מוניטור, מזכירת המדינה של ארצות הברית הילרי קלינטון, גם היא הייתה בתוניס בכנס, והיא נשאה שם נאום ותמיכה והתלהבות, אבל שום הכרה רשמית באופוזיציה, מה שנקרא ידידי סוריה, והאופוזיציה המאורגנת שמתחילה להתארגן, הלא מאורגנת כמובן, שום הכרה רשמית היא לא נתנה. בואו נעבור ליפן, ג'פן טיימס, הממשלה מתכוונת ביפן כמובן, שלה בטוקיו, להקים חומת מגן עצומה, מודרנית, בהשקעה ענקית במפרץ טוקיו, כדי להגן על טוקיו מצונמי. מפני שבאים הגיאולוגים ואומרים, פעם באלף שנים יש צונמי, אבל חתיכת צונמי, שהוא בסדרי גודל כאלה, בממוצע פעם באלף שנים, כן? בסדרי גודל כאלה, שהוא יכול למחוק חלקים שלמים מהעיר טוקיו. למחוק אותם. אז מנסים לעמוד בפרץ ולראות אם ניתן באמצעים הנדסיים, אנושיים כמובן, לעמוד מול הזוועה הזאת. כבר אלף שנה לא היה, אבל לך תדע, לך תדע. זה מה שיש בג'פן טיימס, אני עובר לדיילי טלגרף הלונדוני, השרה לענייני שוויון, יש שם דבר כזה בבריטניה, לין פדרסטון, באה ואומרת, לכנסייה אין מונופול, אין שום אקסקלוסיביות על חיתון זוגות. אפשר לחתן זוגות בכל מיני קומבינציות, לא הכנסייה תקבע, וזה עניינם של הזוגות, ואי אפשר להתערב בהחלטה שלהם. ועוד ועוד דברים שכמובן לא עוזרים למעמדה של הכנסייה, לא האנגליקנית ולא הקתולית בבריטניה. זאת הצהרה, הצהרה מאוד חשובה. הממשלה, וזאת ידיעה אחרת, תעניק סמכויות רחבות מאוד למוסדות חינוך שירכזו תלמידים בעייתיים.
אנחנו מכירים את הצרה הזאת, תלמידים שסובלים, אני יודע מה, מהיפראקטיביות או מבעיות, בעיות אחרות, והם יכולים להרוס כיתות שלמות, שלא לומר בתי ספר, והמורים חסרי אונים. בבריטניה יש חוק, תלמידים כאלה, אחרי שמנסים פעם ועוד פעם, הולכים ומעבירים אותם למוסדות חינוך מיוחדים. בסדר, אבל מה עושים במוסדות החינוך המיוחדים האלה? עכשיו בא משרד החינוך הבריטי ואומר, צריך לתת סמכויות רחבות למורים כדי לחוף משמעת על הפרעים האלה. אין ברירה. לאן זה יוליך? מי יודע. זוכרים את הסרט 400 המלכות, הסרט הנפלא הצרפתי הזה? זהו, The Independent, מחקר חדש מראה כי תרבות המאיה באמריקה הדרומית, אמריקה הלטינית, תרבות המאיה קלטה מן העולם לפני 1100 שנה בגלל מיעוד גשמים. שנה אחרי שנה בצורת, בצורת ועוד פעם בצורת, והתרבות הזאת התרסקה לגמרי. כשקולומבוס מגיע להיספניולה לפני כ-514 שנה, אז אותה תרבות מאיה הסתלקה מן העולם פחות מ-600 שנה לפני כן. תארו לעצמכם. בגלל בעיות אקלים. כן. עכשיו סיפור נוסף באינדפנדנט, במדור המדע, הרגלי האכילה שלנו מתחילים כבר ברחם של אמא. הם נוגעים כמובן להרגלי האכילה של אמא עצמה. אם היא נוטה לאכול מאכלים שמנים, ואם היא מנהלת הריון עצבני, או כל מיני דברים מן הסוג הזה. וכמובן השנים הראשונות הראשונות של חיינו, הן קובעות איך אנחנו נראה בשנים העתידיות ו... כמה שומן נעמיס על עצמנו וכמה נהיה בריאים בכלל. מעבר לגנטיקה, ממש. נאסה, וזו ידיעה נוספת, מזכירה מבנים במרכז החלל בפלורידה, אם אתם מעוניינים. פעם שלחו משם אנשים לירח, לכל מיני מקומות, חלליות עצומות, ועכשיו התקציב קוצץ ועומדים מבנים. כל מבנה כזה יכול להכלס, אני לא יודע מה. אז אם אתם מעוניינים, אולי תקבלו עסקה טובה, אני יודע. תביאו בחשבון. באים מדענים עכשיו אומרים שדולפינים בדקו וחקו. אנחנו יודעים שדולפינים הם יצורים מאוד חכמים, אבל באה קבוצת מדענים היום ואומרת שהם כל כך חכמים שצריך להתייחס אליהם כמו אל בני אדם. זאת אומרת, אם אתה הולך והורג דולפין בים, דינך כדין רוצח. עד כדי כך. טוב, נראה איך זה יתקדם. מכאן נעבור להודו, הינדוסטן טיימס, שר הפנים ההודי, שמו צ'ידמברם, זה השם שלו, צ'ידמברם, אמר אתמול כי יש לתת סמכויות חיפוש ומעצר כתנאי מינימום להפעלת המרכז הלאומי למלחמה בטרור, כך הוא נקרא, NCTC, ואם אתה לא תאפשר לאנשים האלה לקחת אנשים, לעצור אותם באמצע הרחוב, להכניס אותם למעצר בלי משפט כדי לברר ולחקור, כל המלחמה שלך נגד הטרור לא תהיה שווה כלום. אנחנו נראה בהמשך שישנה פסיקה מאתמול בגרמניה שהיא שונה לחלוטין. אבל בואו נעבור כעת ללמונד ונראה מה יהיה שם. הוועדה הבינלאומית של הצלב האדום והסער האדום, כותב למונד, הצליחה אתמול לפנות כמה פצועים מאזורי הקרבות בסוריה, אבל לא עיתונאים פצועים, בעקבות מה שקרה לה לעיתונאים שנהרגו שם, לעיתונאית ולצלם הצרפתי רמי. סיפור קשה מאוד. ידיעה אחרת, סרקוזי, נשיא צרפת, ניקולה סרקוזי, מקווה לנצל את חוסר ההתלהבות של הצרפתים מהמועמד הסוציאליסטי פרנסואה הולנד. לא שהצרפתים מתלהבים ממנו, הסקרים מראים שממנו מתלהבים עוד פחות, אבל פרנסואה הולנד איכשהו לא מצליח להתרומם בדעת הקהל, הוא לא מצליח להדליק את ההמונים, הוא מודע לזה, הוא אמר, אנחנו לא צריכים מנהיגים תוססים שמבטיחים הבטחות גדולות, אנחנו צריכים מנהיגים יציבים שיכולים לעמוד ביום קטנות, ביומיום, האפור הזה, לנהל את המדינה כמו שצריך. הוא מתכוון לעצמו כמובן, אבל הצרפתים, אתם יודעים, רוצים משהו יותר תוסס, אז לא סרקוזי ולא הולנד. מי יודע? אמרנו בצחוק, היה סקר בצרפת, אולי אנגלה מרקל, הם אוהבים אותה הרבה יותר מאשר צרקוזי, הצרפתים. בואו נעבור לגרמניה אם כך, ברלינר צייטונג. עכשיו כך, אתמול זה היה, בית המשפט הגרמני לחוקה, יש
בית משפט ששומר על החוקה, הם מקפידים עליה, יש סוכנות מיוחדת לאכיפת החוקה, אחרי הכל הטראומה של מלחמת העולם השנייה והקמת גרמניה המודרנית, הפדרלית המערבית ב-49 עם החוקה והכל, מאוד יקר להם הדבר הזה. עכשיו, בית המשפט לענייני חוקה בקרלסרואה החליט אתמול בהחלטה תקדימית להגביל את הסמכויות של סוכנויות ממשלתיות, למשל שירותי הביטחון, או מה, לאסוף מידע רגיש על אזרחים בלי אישור של בית המשפט. אתה רוצה, אתה תקבל אישור מבית המשפט, אתה לא יכול לפעור, אין לך קארט בלנש לעשות את זה. זה בדיוק שונה ממה שקראנו בהינדוסטן טיימס, ששר הפנים צ'ידמברם בא ואומר, לא, צריכים לתת להם סמכויות כאלה, אחרת אנחנו לא נוכל להילחם בטרור. זה לא שלגרמניה אין בעיות עם טרור, יש שם ארגונים נאו-נאצים, התנועה הנאצית בגרמניה היום מונה עשרות אלפי אנשים, והחלום הרטוב שלהם זה לפרק את החוקה הגרמנית, ולהתחיל להקות במוסלמים סנועי נפשם, בינתיים הם יותר רבים מהיהודים, אבל גם יש להם בלב הרחב שלהם הרבה מקום גם לשנאת ישראל, אין מה לדאוג. והגרמנים מאוד דואגים, אז בא בית המשפט ואומר, למרות כל אלה, לא תוכלו. וגוגל בגרמניה מדווח כי במחצית הראשונה של 2011, שלגביה יש לנו נתונים מסוכמים, הייתה עלייה של כמעט 40%, 39% בפניות מצד שירותי הביטחון לקבלת מידע חסוי על משתמשי גוגל. מי הם, מה הם, מה הנטיות שלהם, מה הם ככה, מה הם ככה. אתה יושב לבדך בלילה שם וצופה בכל מיני דברים, ואולי גם קצת פורנוגרפיה, ואולי גם קצת ככה וקצת ככה, ואתה חושב שאתה לבד בעולם. אבל, חביבי, האח הגדול אינו פקוחה, מישהו רושם את כל הדברים האלה, ומישהו מתייק אותם. אין אפס. טוב, פרנקפורטר אלגמיין, בית המשפט, עוד פעם, לענייני חוקה בקרלסרואה, זאת הידיעה הראשית, לא נחזור עליה, אבל ידיעה אחרת, נשיאה החדש של גרמניה, יואחים גאוק, הוא בא ממזרח גרמניה, והוא היה דיסידנט אמיץ מאוד בתקופה של השלטון הקומוניסטי, במזרח גרמניה, והוא זה שצעק שצריך לפתוח את התיקים של השטזי, למרות שבאו ואמרו, זה יערוס משפחות, זה יפרק, ישכן, נלשין על שכן, ובעל על אשתו, ואישה על אחיה, וכל מיני דברים כאלה. הוא אמר, אין דבר כזה, את הכל לפתוח. בסדר, גרמניה לא התפרקה, פתחו את התיקים, ויש לנו מאמרי מערכת מעניינים. אדם רוצה לדעת, הוא לא בהכרח משתמש בידיעה הזאת כדי, אני יודע מה, להתגרש מאשתו, או לפרק משפחה, או ללכת ולרצוח שכן שהלשין עליו בתקופה החשוכה ההיא. אבל לפתוח צריך, לדעת צריך, כך טען גאוק, יואחים גאוק. עכשיו, אחת ההצהרות הראשונות שלו כנשיא גרמניה הוא תלונה על האמנזיה הקולקטיבית של הגרמנים. אמנזיה קולקטיבית זאת אומרת השכחה המשותפת לכולם. נוח להם כקיבוץ של בני אדם, כקבוצת בני אדם, לשכוח. לא רוצים לזכור את מה שהיה. אגב, גאוק מדבר על התקופה הקומוניסטית, אני לא יודע עד כמה השואה מעניינת אותו. עם האמנזיה שהוא מדבר עליה, הוא מתכוון גם להליכה עד לתקופת הנאצים ומלחמת העולם השנייה, אבל נמתין ונראה. בואו נעבור בחזרה לצרפת, לפואה. האבטלה בצרפת ממשיכה לגאור אותה, מספרים גדולים מאוד, חברים, מספרים גדולים מאוד. יש היום מובטלים מלאים בצרפת, 2,860,000, והם גדלים במספרים גדולים כל חודש. עכשיו, יש גם קצת רמאות סטטיסטית שם, כי יש אנשים שעובדים חלקית, עבודות מזדמנות, פה ושם. כשמצרפים אותם ביחד, מגיעים ל4.25 מיליון צרפתים, שאין להם עבודה. אין להם עבודה. עכשיו, המסכנים הגדולים הם כמובן הצעירים והזקנים. אנשים חושבים, אדם הגיע לגיל 65, 67, די, גמרנו, שילך, שיעלם לנו מהעיניים. אבל גם הם רוצים לחיות, וגם הם רוצים לעבוד, והפנסיה שנותנים להם, גם בצרפת, אני לא מדבר על מקום אחר, כאן במזרח התיכון, אבל... אז רוצים לשרוד, רוצים, וקשה מאוד לקבל עבודה. אחרי גיל 65, אחרי גיל 40 כבר קשה לקבל עבודה. מה אני אגיד לכם? טוב, ובואו נעבור לדר שפיגל, שבועון, במאי הסרטים הדוקומנטריים הגרמנים, הוברט שפל, זה השם שלו. קיבל גישה חסרת תקדים ללוות את פוטין. הוא נכנס איתו לכל מקום, לחדר המיטות שלו, לבית. הוא מלווה אותו, הוא עשה עליו סרט דוקומנטרי, ופוטין, לא תאמין לו, נתן לו מה שהוא רוצה לעשות.
אנחנו נראה איזה סרט יצא מזה. אבל הם מצולמים ביחד בכל מקום, הוא ליווה אותו ממש, יום ולילה הלך איתו, ופוטין, פעם ראשונה, וזה דווקא במאי סרטים דוקומנטריים גרמני, לא רוסי, לא אמריקני, גרמני, עליו הוא סומך. בטח הוא התייעץ עם אנגלה מרקל, הם חברים טובים, לך תדע. ונסיים את הסיבוב הזה עם בוסטון גלוב. מיט רומני, המועמד הרפובליקני במרוץ לנשיאות ארצות הברית, נפגש אתמול במישיגן עם אנשי עסקים, והוא אמר שאם הוא יבחר לנשיא, הוא מתכוון להוריד את המיסים, שזו הגישה הרפובליקנית הבסיסית, כך גם אמר רייגן, שנבחר לנשיאות עוד לפני כן וקיים, וגם להקטין את המעורבות של הממשלה הפדרלית בנעשה בקרב האזרחים, שזה ויכוח שעוד מימי וושינגטון וג'פרסון, ומה גודל ההתערבות של הממשלה בחיי האזרח. כשהתפיסה הבסיסית היא תניח איפה, בכל מקום שהממשלה נכנסת אליו עם הפרויקטים שלה, זה נגמר לא טוב, נגמר לא טוב. מה שמביא אותי ממש ישירות בסיכום הסדרה הזאת למה, תכף אני אגיד לכם למה אני מתכוון. זהו, יש כתב עד שנקרא גלובו, ואני מחזיק ביד את חוברת פברואר, וכאן הוא מספר לנו על הגלובלי, נקרא לזה כך, חוברת יפה, מעודרת, היא מחזיקה 100 עמודים, והוא נותן לנו כבר רשימת מה שהוא קורא, The Top 100 Best NGOs. מה זה NGO? NGO זה Non-Government Organization. זאת אומרת, ארגון לא ממשלתי. מתוך אותה הנחה ששמענו אותה עכשיו, שדיברנו עליה עם ההבטחות של מיט רומני. זאת אומרת, איפה שהממשלה מתערבת, הדברים לא יהיו יעילים. היא ממנה עובדים, אז עובדי מדינה, זה כבר משכורת ופנסיה ושביטות וארגונים וברדים. עזבו את זה, תנו לאזרחים לעבוד לבד. אז מה הם 100 הארגונים הטובים ביותר? אתם מתארים לעצמכם שאני לא עומד כאן לספר לכם על כל 100, אבל בואו נתחיל בראשון. והראשון הוא מאוד מעניין, כי הראשון הוא מה שנקרא קרן ויקימדיה, שהרים אותה והביא אותה לעולם ג'ימי ויילס. וקרן ויקימדיה, שנפתחה מתי? ב-2001, זה כלום, זה 11 שנה. היא זו שבנתה את הוויקיפדיה. עכשיו, כמה מילים על הוויקיפדיה, ואני גם חולק איתכם ניסיון אישי, כי אני מודה ומתוודה, אני חי מהוויקיפדיה. אני אחד מאותם אנשים שחיים, רק שתקבלו מושג, בחודש האחרון ביקרו בוויקיפדיה 477 מיליון בני אדם ברחבי העולם. זוהי אנציקלופדיה. אנציקלופדיה שיש בה ערכים בכל מיני שפות, כמובן שהערך השפה המרכזית, אם אתה רוצה לקבל את את הערכים הטובים ביותר, הנפוצים ביותר, זה אנגלית, אין מה לעשות. ואי אפשר לבוא בטענות, אבל היא קיימת גם בעברית. הרבה פחות ערכים, היא קיימת בעברית, ודברים לגמרי לא רעים. עכשיו, כדי לקבל מושג, האנציקלופדיה הבריטניקה, האנציקלופדיה העברית, כל האנציקלופדיות האלה, כל אחת מהן היא טובה, הן לא חפות משגיאות, כולל האנציקלופדיה העברית שלנו, שפה ושם נכתבו בה שטויות נוראות, באמת. אבל היא בסך הכל אנציקלופדיה טובה, ויש בה ערכים נפלאים, אנטישמיות וציונות וכן הלאה, גדולי ההיסטוריונים שלנו כתבו אותם. אבל, כל האנציקלופדיה הזאת מכילה 18, 19, 20 אלף ערכים, 21 אלף ערכים. כבר היום בוויקיפדיה, באנגלית, יש למעלה מ-20 מיליון, והם רוצים להגיע תוך 5 שנים ל-50 מיליון ערכים. והערכים הם בסך הכל מדויקים. גם שם יש שגיאות, אין אנציקלופדיה בלי שגיאות. אבל אם אתה יודע מה אתה רוצה, ואם אתה שולט בחומר, אתה יודע בדיוק מה, והדברים שנכתבים שם, יש ועדות עורכים, זה מבוסס על מתנדבים. אבל הם עושים עבודה רצינית ביותר, והכוונה היא לרכז את כל המידע האנושי. עכשיו תארו לכם, אתם הולכים עם, אני יודע, עם טלפון חכם כזה, או עם אייפד, כמה כבר שוקל אייפד? ואתם מחזיקים מתחת לזרוע, אתם מחזיקים את ספריית הקונגרס האמריקנית, שהיא הספרייה הגדולה ביותר בעולם. אתם מבינים, זה משהו מדהים. אז זה כמובן עומד בראש הרשימה של ה-Top 100, של ה-Best NGOs. יש עוד הרבה אחרים,
יש ארגונים, ארגוני עזרה וארגוני סיוע וארגונים של מתנדבים, ואני יודע, מדסאסה, פרונטייר, רופאים בלא גבולות ועוד ועוד, אבל ויקיפדיה עומד בראש הרשימה. אם אנחנו כבר בנושא השבועונים, אז בואו נעשה עוד כמה דברים מהירים מאוד. יש לנו כאן את חוברת פברואר 2012 של National Geographic. כל מה שחובבי כלבים, אוי, אתם תקבלו כאן אוצרות. אתם תסתכל מה שאתה רואה, את הדבר הנחמד הזה עם התספורת המוזרה. כל סוגי הכלבים, the ABCs of DNA, כל מה שקשור להרכבים שלהם ומאיפה הם באו, ידידו הטוב של האדם וצילומים נהדרים, הכל ישנו שם. וכמובן עוד הרבה מאוד חומר נוסף, ובכל זאת חוברת שמחזיקה 150 עמודים, אתם יכולים לתאר לעצמכם. בואו נתבונן, נראה עוד כמה דברים. למשל, Reader's Digest, גם חוברת פברואר. אז יש לנו כאן כמה הם נותנים, כמה דרכים, איך אתה יכול להתחיל להפוך את החיים שלך ככה להיות יותר אנרגטיים, יותר טובים. אז אני לא אכנס כמובן לכל ההצעות, אבל יש כאן הצעה שהם אומרים שהיא נשמעת מפתיעה. אבל חברים, לפי מה שהם אומרים, האחריות היא כמובן עליהם, אני רק מצטט מהעיתון, עמוד 116 במקרה שלפנינו. קפה. קפה זה דבר נפלא, הם אומרים. כל המומחים וכל הבדיקות שעושים פעם אחרי פעם, קפה, מכל בחינה שהיא הוא טוב לגוף. ולפתוח את הבוקר עם קפה זה דבר מאוד בריא וגם מונע מחלות. כן? הם אומרים את זה. הם גם אומרים שבבוקר צריך לפתוח בארוחה טובה עם הרבה פרוטאינים, הרבה חלבונים. ואז לאורך כל היום, לא רק שאתה במצב יותר טוב, אתה גם שומר על המשקל יותר טוב. אז קפה וארוחת בוקר טובה. הנה עצות, אני קראתי מהעמוד כאן. Reader's Digest, חוברת פברואר. יש לנו עוד Reader's Digest, שהוא עוסק בכל מיני דברים מעשיים כאלה. איך מתמודדים עם כל מיני, איך עושים כסף, איך עושים כל מיני דברים מן הסוג הזה. וסיפור מאוד מעניין, מאוד מעניין, על היום-יום. למשל, אנחנו הולכים למסעדה, וכאן הם פשוט ריכזו עדויות של מלצרים. איך עובדים עלינו במסעדה? אז אני מקדים ואומר, לפני שהתנפלו עליי ואני אקבל אימייל זועם ממסעדנים, לא אמרתי כל המסעדות, לא אמרתי זה, ולא אמרתי בישראל אפילו. יש אצלנו בכלל מסעדות? אני מדבר על אמריקה, אמריקה. איך עובדים על אנשים? אז אתה בא למסעדה, ובאים ואומרים לך, יש לנו מרק כזה ומרק כזה ומרק כזה, יש לנו גם מרק מיוחד או מרק היום, שאני מאוד ממליצה עליו, אומרת המתוקה הזאת שמה. אז בחלק גדול מהמקרים אנחנו סומכים על ההמלצה שלה. מה שאנחנו לא יודעים, שמההמלצות האלה צריך להיזהר, כי מה הם עושים? יש כל מיני דברי מזון במסעדה שעומדים לפני תפוגה. צריך עוד מעט לזרוק אותם, אין מה לעשות איתם, וזה המון כסף. אז לוקחים את אני יודע, הירקות שהם עוד מעט כבר לא שווים כלום, או כל מיני חומרי מאכל אחרת, מערבבים אותם, מכניסים אותם ועושים מזה מרק מיוחד. ובצורה הזאת הם מצילים את דברי המאכל שהיו נזרקים לזבל, ומי שאוכל את זה זה אנחנו, ועוד משלמים משהו מיוחד. אז שימו לב לדברים האלה כשמציעים לכם. עכשיו, הם מספרים בעצמם, סוכר, אנחנו נחזור לעניין הסוכר. סוכר, קבוצת מדענים, יש מאמר מערכת בוול סטריט ג'ורנל, קבוצת מדענים הגיעה למסקנה שסוכר זה רעל לא פחות קשה ואכזרי מסמים, עד כדי כך. זה הורס אותנו, הורס לחלוטין, כל מגפת הדיאביטיס, הסוכרת וכל הדברים האחרים. יש עכשיו דיאטה שאלק בולדווין למשל עשה את הדיאטה הזאת, הוריד 15 קילו רק על ידי זה שהוא הפסיק להשתמש בסוכר. כל היתר הוא אוכל כרגיל, אבל איפה שהוא יודע שיש סוכר הוא לא נוגע בו. 15 קילו הוא הוריד בתוך כמה חודשים, הוא כבר התחיל להיראות כמו טנק, השחקן היפה הזה. עכשיו הוא חזר לעצמו והוא מרגיש טוב. אז במסעדות מסתבר, ילד מזמין איזושהי ארוחה במסעדה עם ההורים, דוחפים לשם סוכר, שיהיה לו צ'וקי צ'וקי בפה, ככה נחמד. אפילו אם זה לא הדבר שדורש סוכר או מה, זה עושה את זה ברקע טוב, זה עושה לו את זה יותר טעים, וזה ממכר אותו.
זה ממכר גם את הגדולים. סוכר זה דבר ממכר. דבר היום ונורא. היום ונורא. מישה, יש לך איזה סוכר? יאללה, תת לי משהו. אחרי השידור, תן לי. טוב. Discover. Discover, אז יש לנו כאן את איינשטיין הפוך, ואת כל הסיפור הזה על התיאוריה של איינשטיין, שכל הזמן תוקפים אותה ומנסים לראות. הנה, היה איזה ניסוי שבנוטרינוז, נוטרינוז הצליחו, הנוטרינוז עברו את מחסום האור, לא את מחסום הכל, את מחסום האור. אבל עכשיו אומרים, לא, היה איזשהו קבל שם רופף, וה-GPS לא עבד נכון, וזה לא עבד נכון, וזה לא עבד נכון. איינשטיין עדיין לגמרי לגמרי באופנה. אבל לא עליו רציתי לדבר, אלא בעמוד 60 יש סיפור מאוד מאוד מעניין. הסיפור הוא כזה, מלואיזיאנה ועד מיזורי, דרך איך הם קוראים, האמריקן הארטלנד, האזורים המרכזיים של אמריקה, עד לצפון מינסוטה, ישנו בכל אזורי האגמים והנהרות המתוקים, מה שנקרא קרפיון אסיאני. מאיפה בא הקרפיון האסיאני הזה? הוא בא מהמזרח הרחוק. באו כל מיני טיילים, כל זה, אגב, לא בהכרח טיילים, אוניות, אתם יודעים, אוניות יש להם מה שנקרא ballast water, מי זבורית, לא זיבורית, אלא זבורית, מי מטען. אז היא מפליגה, נניח, למזרח הרחוק, ושם המטען שהיא לוקחת הוא הרבה יותר, נאמר, נמוך, אז היא לוקחת מי זבורית מהאזור שבה היא נמצאת, ויחד עם מי זבורית גם דגים. היא מגיעה בחזרה לארצות הברית, נאמר ללייק מישיגן או לאגמים לייק סופיריה, אז היא לוקחת מטען יותר כבד, היא שופכת את מי הזבורית, יחד איתם גם את הדגים. אז יכול להיות שגם בדרך הזו זה הגיע לארצות הברית. עכשיו, מה הקרפיון הזה? הוא קרפיון יפה, הוא קרפיון גדול, תסתכל בו שיהיה לך רע לראות את הדבר הזה. יש לו תכונה כזאת, שאתה שט בסירה במים, הוא נבהל וקופץ באוויר. זה דרך להימלטות. עכשיו, תארו לעצמכם שאתם בסירת מנוע על אחד הנערות האלה שם, באזור הזה שאמרנו בין לואיזיאנה ומיזורי, והקרפיונים האלה מעופפים באוויר, ופתאום נכנס לך בפרצוף קרפיון. זה דבר ששוקל 4 קילו, ויכול להרוג אותך. עכשיו, בסירות האלה שהם שתים בהם, יש להם סבכות מגן, כי אחרת הם יהרגו. האנשים שמשיטים את הסירות, זה לא יאמן, מפני שהריבוי הטבעי שלו בארצות הברית הוא עצום. אין כאן מאמר, המאמר הוא על הקרפיון האסיאני, וזה מאמר שמגיע עד עמוד 66, הוא מדהים מה ששם הלך, אבל אני מוציא ממדור האינפורמציה הלא נחוצה שלי סיפור אחר שבוודאי שמעתם עליו, על הפיתון הבורמזי בביצות האברגלייד בפלורידה. הפיתון הבורמזי הגיע גם כחיית מחמד, איזה מטייל מטומטם הביא אותו בתור קטנצ'יק כזה, והוא גדל בבית וגדל, ואז התברר להם שזה הולך להיות ענק, אז הלכו וזרקו אותו לביצה. ושם הוא מצא בביצות של פלורידה בית נהדר. זה נחש שיכול להגיע ל-8 מטר, זה נחש שיכול להגיע במשקלו ל-100 קילוגרם ויותר, זה נחש רעב, מה זה רעב? הוא אוכל קרוקודילים שכפולים במשקלה ממשקלו, והוא מעכל הכל, והוא יכול לתקוף בני אדם. אני לא ממציא כלום, זה דבר שקיים במציאות, והוא אוכל את כל הבעלי החיים שהתקיימו במשך עשרות אלפי, אם לא יותר, מאות אלפי שנים באברגלייז, בביצות של פלורידה, ומשנה שם את הפאונה והפלורה, ולא יודעים מה לעשות, איך להתמודד איתו. הנה צרה אחרת, צרה אחרת שלא תאמן. זהו, ויש לנו כאן עוד כתב עת, שהוא נקרא American Scientist, חוברת פברואר, גם היא מאוד מעניינת, והסיפור על ההיסטוריה של האבן הגדולה, מה שנקרא The Washington Monument, בוושינגטון. הייתם שם, אתם ראיתם את האובליסק הענקי הזה. אז הקימו אותו כבר לפני הרבה מאוד שנים. הרבה הרבה מאוד שנים הקימו אותו, לזכרו של וושינגטון, וכל ההיסטוריה של ההקמה עם ציורים מאותה תקופה והכל זה, אלה דברים שובי לב, איך הם בנו את הדבר הגדול הזה בסוף המאה ה-19. וב-2011, לפני שנתיים,
או שנה ומשהו, הייתה רעידת אדמה בוושינגטון. המבנה הזה עכשיו סגור למבקרים, והוא נזדק, ומנסים לראות איך אפשר להציל אותו, איך אפשר לתקן אותו. אז מאמר גדול גם על זה ב-American Scientist. טוב, עכשיו אנחנו נעבור אולי ליומונים, אבל אני מציע שנעשה דבר כזה. בואו נשמע כמה צלילי מוסיקה. יש לי כאן דיוק אלינגטון, ואותו תמיד נחמד מאוד לשמוע, אבל רציתי קצת לשנות, ולכן אני אקח משהו... אתה תשמח לשמוע את זה. אתה אמר שתשמח לשמוע את זה. וזהו, זוהי יצירה שנקראת רומאו ויוליה. אבל לא של צ'ייקובסקי. לא, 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 חביבי. של קבלבסקי. זה יוצר רוסי אחר. גדול, נהדר. ומתוך רומאו ויוליה של קבלבסקי, אנחנו נשמע עכשיו ריקוד שמח. זה ייקח פחות משתי דקות. אחר כך נשמע, יש לנו פרסומות? יש קצת פרסומות. בסדר, נו, אנחנו מבוקשים. ואחר כך נחזור לענייננו, כאן בשבת עולמית. אל תלכו לשום מקום. לכתב ה-Wall Street Journal, הארכיטקט ומעצב המוצרים רון ארד. אנחנו לא מדברים על הנווט הישראלי שגורלו לוט בערפל, אלא על ישראלי אחר ששמו רון ארד, והוא חי בלונדון, והוא נחשב מאוד, הוא מצליח מאוד גם כמה שנקרא industrial designer, הוא מעצב מוצרי תעשייה, הוא ארכיטקט, הוא אומן, הוא ידוע בעבודות הברזל שלו, והוא היום בן 60, והעבודות שלו נמצאות במוזיאונים בכל רחבי העולם. למשל, בוויקטוריה ואלברט מיוזיאמס בלונדון, במרכז פומפידו בפריז, במוזיאון לאומנות מודרנית בניו יורק. מאוד מאוד מכובד. והוא מתראיין כאן, מספר על עבודתו ועל חייו ועל... ועל כל יתר הדברים. אגב, בעוד כמה ימים תיפתח בלונדון תערוכה של יצירות חדשות שלו, של עיצוב משקפי שמש. והטענה הבסיסית שלו היא שאם אני לא יכול לחדש משהו, אז לא שווה להתאמץ. צריך לחדש. מה הוא יחדש? אנחנו נראה בהמשך. הוא גם לא מאמין גדול בשינה. הוא אומר, אני כמו ילד קטן שלא רוצה ללכת לישון. לישון, יהיה לנו זמן לישון כשנמות. ככה הוא אומר. ושואל אותו המראיין של ה-Wall Street Journal, איך אתה מבלה את סופי השבוע? אז הוא אומר, סופי השבוע אני פותח בשיחות עם אבא שלי. אבא שלי הוא בן 95, הוא גר בתל אביב, ואני יושב בלונדון עם הסקייפ, ואנחנו מדברים. ולראות איך יהודי בגיל הזה, אדם בגיל הזה, נהנה מפלאי הטכניקה של המאה ה-21, ומשתלט עליהם, זה אחד הדברים שגורמים לי אושר גדול. סיפור אחר, אני עדיין עם ה-Wall Street Journal, וזהו סיפור שנוגע למקומות עבודה, והוא מאוד מעניין, הוא מאוד מעניין. הוא מדבר על מקומות עבודה גדולים, ואני מניח שיש לא מעט מקומות עבודה בישראל שאפשר היה להשתמש בעצות האלה. למה הכוונה? בייחוד
בייחוד בחברות שעוסקות נאמר בהייטק או בדברים מן הסוג הזה, לקחת עובד ולתת לו הזדמנות, לא לכפות עליו, לתת לו הזדמנות לעבור לעבודה אחרת, מחלקה אחרת, חטיבה אחרת בתוך המפעל לארבעה שבועות, חודשיים, שנה, שנתיים, ואז לחזור לעבודה שלו. וטוענים שזה מייעל בצורה בלתי רגילה את המבט הכולל, את הגישה הכוללת של הארגון, של החברה, של המפעל, מפני שאותו עובד הוא כבר לא אותו אדם, יש לו ראייה יותר מקפת. ואם הוא מגיע לתפקידים ניהוליים, ובתפקידים ניהוליים תמיד עשו את זה, החליפו, נתנו לאדם שמיועד להיות מנהל, נתנו לו לעבוד בחטיבה הזאת ובחטיבה הזאת, כאן מדובר בעובדים מן השורה, שילכו ויעבדו ויעשו את הדברים האלה, ואז הם יראו את הדברים באור אחר, הרבה יותר יעיל, וזה יביא להתייעלות הרבה יותר גדולה של ה... של ה, של המפעל, של החברה. למשל, למשל, אני מנסה לחשוב, מוישה, אנחנו נתחלף. אתה תשב כאן, אני אהיה הטכנאי. ונעשה איזה, איזושהי תקופה, וכשתחזור לעבודה שלך, ואני שלי, אז אני אדע להעריך מה הטכנאים עושים. ואולי גם אתה תדע להעריך מה אני עושה. כי אני לא יודע אם אתה יודע, אני כמובן לא מדבר ברצינות. ובואו נתקדם ונראה, יש לנו כאן עוד מאמר, ואני עדיין עם ה-Wall Street Journal, מה שנקרא Religion for Everyone, והוא, המאמר הוא מאמר מאוד חשוב, כי הוא מדבר על כך שהחברה במערב, החברה החילונית במערב, מתפרקת. אנשים לא הולכים, נאמר, בארצות הברית, הרוב הגדול הם נוצרים, לא הולכים לכנסיות. לא כל כך מעניין אותם, הולכים, ומספרים הולכים וקטנים, והדבר הזה... יש לו השפעה גדולה מאוד על הרקמה החברתית, על הקהילה. מה אני אגיד לכם? כל מה שהיה, למשל, בימים שלפני מלחמת העולם השנייה, שאמריקאים שומרים עליהם, זה לא שזה לא היה בלי בעיות, גם אז היה עם בעיות. אבל לא היה אינדיבידואליזם הקיצוני הזה, אני ואין עוד בלתי, ולא מעניין אותי מה יקרה עם האחרים, ולא מעניין אותי מה קורה עם החברה שאני חי בה, והרחוב שאני חי בו, והשכנים שלי. אני לא סופר את אף אחד, כמו שאומרים בעברית מודרנית. אז חבל, חבל. ואיך אפשר להגיע ללכידות חברתית כזאת, בלי להיזקק לשירותי הדת? בזה בדיוק המאמר עוסק. עוד סיפור אחד, אנחנו מציינים, לא תאמינו, 40 שנה לביקורו של הנשיא ניקסון בסין הקומוניסטית. 40 שנה, אותו דבר, אנחנו רואים כאן את ניקסון ככה מנגש כוסית, משיק כוסית עם ראש ממשלת סין אז, צ'ו אן לאי, ב-1972, ברקע אנחנו רואים את קיסינג'ר שהיה הארכיטקט של כל הדבר הזה. ומה לא אמרו על ניקסון? באמת, הוא עשה הרבה דברים לא טובים, לא הנשיא היחידי שעשה, אבל הוא עשה גם דברים גדולים. הוא עשה גם דברים גדולים, ופתיחת הדרך לסין, והורדת המתח ואחריו, לא מיין, אבל הגיע אחריו גם רייגן שפרק את החימוש הגרעיני, הגיע להסכמי סולט, שניהם היו רפובליקנים אגב, לא דמוקרטים, והעיתונות לא הפסיקה, העיתונות הליברלית לפחות באמריקה לא הפסיקה לכנות אותם מחרחרי מלחמה. אגב, ניקסון סיים את המלחמה בווייטנאם ב-75, ושוב, לא נעים להגיד, אבל מי שהתחיל אותה היה קנדי, לא ניקסון, צריך להכיר את העובדות ההיסטוריות. טוב, אני עדיין עם ה-Wall Street Journal, נעבור מיד גם לעיתונים אחרים. יש כאן מאמר מאוד מאוד חשוב שמחזיר אותנו שוב לסיפור הגז פצלים, הנפט פצלים, על המשמעויות הגיאופוליטיות העצומות שלו. במה מדובר? ישנו המנהל לאנרגיה, המנהל הפדרלי לאנרגיה בארצות הברית, כמו מנהל המזון, התרופות ועוד ועוד. והוא פרסם ממש בימים האחרונים דוח חדש. והדוח החדש הזה הופך על פניו למעשה את מה שאנחנו ידענו, אבל כאן יש סיכומים מעודכנים לגבי מצב האנרגיה בעולם. והוא בא ואומר שישנן, הדוח הזה אומר שישנן כמויות אדירות של אנרגיה. אנחנו מיד נראה איזה סוג של אנרגיה, בעיקר גז, אבל לא רק גז, גז פצלים ונפט פצלים, באירופה, בסין, בהודו, בארגנטינה ובארצות הברית. כמויות עצומות שיכולות להספיק להרבה מאוד שנים. אולי אפילו מאות שנים. עכשיו,
הדבר הזה שולל או הופך על פניה לחלוטין את התפיסה או את הנוסחה שהייתה מקובלת בקרב מנהיגי או מנהיגות האנרגיה במערב, או האנליסטים הגדולים של האנרגיה במערב, שעל פיהם קברניטי מדינות החליטו על כיוון של מדיניות. והנוסחה הייתה 80-10 המפורסמת. למה הכוונה 80-10? הכוונה היא שבמשך עשרות השנים האחרונות הטענה הייתה ש-80% מהדלקים הפוסיליים המחצביים, נפט, אני יודע מה, גז וכן הלאה, נמצאים במדינות אופק וברוסיה. ו-10% נמצאים במדינות ה-OECD, מדינות המערב התעשייתיות וסין. ולפי זה כיוונו את המדיניות. למור, המזרח התיכון יש לו חשיבות עצומה מבחינה זו. מפני שאם אתה סוגר את מעברי הנפט, מה שאיראן עכשיו עשתה, ומודיעה שהיא הפסיקה את הספקת הנפט לצרפת ובריטניה, שחורשות את רעתה כפי שהיא טוענת, וכבר עלו מחירי הנפט והגיעו ל-112, אולי אפילו נדמה לי $114 לחבית, שזה דבר מאוד מאוד חמור. אבל על הצד החיובי, ארצות הברית לדוגמה, הולכת ומרחיבה כל הזמן את ייצור האנרגיה מגז פצלים. וגז יכול לשמש, לפי המאמר, בעמוד המערכת, המאמר הוא מאיזה יום? מהיום. מהיום. יום שבת. המאמר בא ואומר, ארצות הברית היום תלויה פחות ופחות, דיברנו על זה כבר, באנרגיה שבאה ממקורות אחרים, היא יכולה מאוד בקרוב להגיע למצב שאפילו באזורים של האמריקות היא תוכל להיות עצמאית, כי היא היום כמעט ולא תלויה בנפט מהמזרח התיכון. יש לה הרבה מאוד נפט מקנדה, יש לה נפט מברזיל, האמריקות, ויש לה כמויות גדולות מאוד גם של נפט מצפון דקוטה, אותו נפט פצלים, והרבה הרבה מאוד גז פצלים מהשדה הענקי הזה בפנסילבניה, שדה מרצלוס. עכשיו, מחירי הגז בארצות הברית הם שלושה או פחות משלושה דולר למיליון יחידות טרמיות. יש יחידת מדידה כזאת, מיליון יחידות טרמיות, מדידה בריטית, מיליון יחידות טרמיות בריטיות למשל. אז אותה יחידה שעולה פחות משלושה דולר גז בארצות הברית, מגיעה באירופה עד 14 דולר. מדוע? מפני שהאירופאים לא רוצים לקדוח, יש להם גז פצלים, אבל האספה הלאומית בצרפת קיבלה הוראה, לא קודחים, זה לא טוב לסביבה. בולגריה קיבלה השבוע החלטה, לא קודחים. פולניה קודחת, יש להם הרבה מאוד, יש להם קדחת של קדיחה. ואלפי אנשים כבר עוסקים בסקטור הזה, והם מייצרים גז והכמויות הולכות וגדלות. עכשיו, אומרים מחברי המאמר בוול סטריט ג'ורנל, אירופה תלך ותידרדר מבחינת תעשייתית. היא לא תוכל להיות קומפטטיבית, מפני שהיום יש לארצות הברית יתרון תחרותי עצום, גם על אירופה וגם על סין, ולכן גם תעשיית הפלדה האמריקנית מתחילה לעלות, ולכן תעשיית המכוניות, הכל מתחבר יותר נכון. ואם אירופה תתנגד לקידוחי הגז הזה, גז הפצלים, בטענות סביבתיות, כמו שהיא עשתה עם genetically modified foods, עם צמחי מזון שהונדסו גנטית, היא תלך ותתרחק עוד ועוד אחורה, ובמקביל לעניין של ארצות הברית, במזרח התיכון ילך וידרדר. מנקודת המבט האירופאית, אני לא רואה כמה זה טוב יהיה לנו, אבל זה מה שנכתב במאמר. טוב, סיפור אחר מביא אותנו לניגריה. ניגריה היא אחת מספקיות הנפט, היא ספקית הנפט, יצרנית הנפט הגדולה ביותר באפריקה. 2.5 מיליון חביות ביממה. והייצוא הנפט מניגריה גדל מאז 2009 עד היום, לא הרבה זמן, ב7%, וזה גדל כל הזמן. איפה כאן הבעיה? הבעיה היא שניגריה בחלוקה גסה מחולקת לחוף הדרומי, ששם ישנם הריכוזים של הנוצרים, ולחוף הצמוני, המאוד עני, ששם ישנם הריכוזים של המוסלמים. והנפט זורם בעיקר לידיים, הוא נמצא באזורים הדרומיים, ונהנים ממנו הנוצרים, ורמת החיים שלהם עולה.
אבל בצפון המוסלמים סובלים, ויש ארגון שנקרא בוקו הרם, שפירושו למידת המערב היא חטא, אני חושב שזה בא מילה חרם כנראה, והם, יש להם היום 10,000 אנשים מזוינים, והם עושים שמות, והדבר הזה הוא אסף מלחמת אזרחים כל הזמן, בעיות מאוד מאוד קשות. אז יש שם כך מאמר גדול, גדול מאוד, מעניין מאוד, מה שמחזיר אותנו למאמר המערכת בוול סטריט ג'ורנל. נו, אז מה? אז יש אלטרנטיבות היום, צריך לחשוב גם עליהם. סיפור אחר נוגע לארצות הברית שנמצאת באפגניסטן, ואחת מהדרכים החדשות והיותר מצליחות של אל-קאידה שם לפגוע, טליבן וכל הגופים האלה, לפגוע בחיילים אמריקנים באפגניסטן, היא על ידי כך שמגייסים או בחורים שנאמנים לאסלאם הקיצוני, מתגייסים לצבא האפגני, ואז כשיש לו רובה ביד עם מחסנית תמונה, ויש סביבו כמה וכמה חיילים מערביים, אמריקנים, צרפתים, אני לא בטוח שהוא יודע להבדיל ביניהם, הוא פותח באש והורג כמה שהוא מספיק עד שהורגים אותו. ובשיטה הזאת הם כבר הספיקו להרוג הרבה חיילים מהמערב, כולל חיילים צרפתים, והביאו את כאלה לידי כך שסרקוזי הודיע שבאיזשהו שלב הם עומדים להסתלק משם הצרפתים. עכשיו הממשלה האפגנית בלחץ גדול, וכאן בפעם הראשונה, עוד פעם זה עמוד השער של של הוול סטריט ג'ורנל מאמצע השבוע, בפעם הראשונה הממשלה האפגנית באה ואומרת, עכשיו אנחנו נעשה בידוק ביטחוני למי שרוצה להתגייס, זה כבר לא יהיה אוטומטית, תשכחו מזה. ועוד מאמר אחר יש לנו על סינים עשירים, הרי סין, הכלכלה בסין פורחת, ויש הרבה מאוד סינים שהתעשרו מעבר לכל דמיון, התעשרו מעבר לכל דמיון, עשו כך ועשו אחרת, והתעשרו וסופרים שצלחה דרכם, וסין הרי ארץ עצומה. אז האנשים האלה במספרים גדלים והולכים, מה הם רוצים לעשות? להגר לארצות הברית. הם לא רוצים להיות בסין, למרות כל הפריחה הגדולה הזו. והמספרים עולים, מדובר עכשיו באלפים שמבקשים לארצות הברית, אם יש לך סכום מסוים של כסף, נאמר, 100,000 דולר או מה, ואתה מביא את הכסף איתך לארצות הברית ומוכיח שאתה מתכוון להשקיע אותו, אז אתה מקבל כניסה לארצות הברית. קפיטליזם בהתגלמותו, אין שם שום אידיאלים בעניין הזה. קבל, אין בעיה. קצת ענייני רפואה. אז אם אנחנו מדברים על רפואה, מובן שאני צריך קצת מים, נכון? כדי לשמור על בריאותי, וכך עשיתי, ונתחיל ביוטונזיה, בהמתת חסד. וזה נוגע כמובן ל... זה נוגע ל... מה כמובן? זה נוגע למסע הבחירות בארצות הברית. ולכך שאחד המועמדים, ריק סנטורום, בא ואמר, אנחנו לא רוצים להיות כמו ההולנדים. אנחנו לא רוצים להיות במצב שבו בהולנד יש מה שנקרא euthanasia, involuntary euthanasia. אדם מגיע למצב רפואי קשה ביותר, ואז רוצה או לא רוצה, נותנים לו זריקת הרדמה, ובזה נגמר הסיפור, והוא בא ואמר ש5% מכל מקרה המוות בהולנד הם בצורה הזאת, והקהל היה כמובן מזועזע, הוא פנה לקהל רפובליקני שמתנגד להפלות ומתנגד להמתת חסד, אבל ההולנדים הגיבו בזעם, הם אמרו, הדברים הם כל כך לא מדויקים, כל כך לא מדויקים, אפשר לחשוב שזקן באיזה גיל מסוים, אני יודע, 80, 90, מרגיש לא טוב, הולך לבית החולים, אז שם במקום לטפל בו נותנים לו זריקת מוות. זה לגמרי לא מדויק, זה הרבה יותר... זה כרוך בוועדות ובאישורים, וצריך אישור מיוחד מהאיש עצמו והסכמה, והיו מעט מאוד מקרים שהם עשו את זה, סיפור קשה. סיפור אחר מביא אותנו לכמה שאלות שקשורות אלינו. הסיפור הזה מתבסס, המאמר הגדול הזה מתבסס על מחקר של חוקר בשם אמיר לוין, שהוא עוסק בפסיכולוגיה באוניברסיטת קולומביה, ישראלי על פי השם כמובן, והוא מעלה דבר מאוד מעניין. ישנם טיפוסים בסיסיים בקרב בני אדם. יש טיפוס פתוח ויש טיפוס סגור. אקסטרוורטי, אינטרוורטי, זאת אומרת, טיפוס פתוח, נאמר, אישה שהיא פתוחה.
פתוחה ושמחה, ומאוד חשוב לה להביע את אהבתה למי שהיא אוהבת, אז היא לא מפסיקה לחבק ולנשק ולהחזיק את הידיים במקומות ציבוריים, וללפף ולגפף ולהביא מתנות. ובעלה למשל, או החבר שלה, הוא טיפוס אינטרוברטי, הוא יותר מופנם כזה, אז קודם כל לא נעים לו לעשות את זה בפומבי. הוא לא אוהב אותה פחות, אבל הוא לא בנוי לגילוי הרגשות האלה. ולא נוח לו ככה, הוא יותר reserved, מה שנקרא באנגלית. אבל אין מניעה מדוע, הם נמשכים אחד לשני בהתחלה, לצורך נאמר ניסויים או חברות, המחקרים מראים לנו. הם בהחלט נמשכים, כי הוא נמשך לניגודיות, היא כל כך שונה ממנו, שזה מושך אותו, והיא נמשכת אליו כי הוא כל כך שונה ממנה, והיא כמובן תרעיב עליו אהבה ותהפוך אותו לדמות שלה. אבל מה שמסתבר הוא שלאורך זמן, או אחרי ששכחו גלי ההתלהבות הראשונים, מתחילים להתגלות קרעים. זה לא הולך כך. והטיפוס שהוא אינטרוברטי מגלה יותר ויותר פגמים בצד השני, והצד השני מגלה יותר ויותר פגמים בצד הראשון, והדברים לא תמיד מסתיים. זה לא מנוחה ונחלה. זה לא שני כתבים שמשלימים אחד את השני. אנשים צריכים לאהוב את אותם דברים. אנשים צריכים להיות מאותו האופי. זה לא ללא תקנה. אבל בעיות יש. בעיות שתדעו לכם, יש ויש. עוד כמה סיפורים, הזמן שנותר לנו, אני מבין, הוא כבר לא מרובה, אבל כמה שנותר זמן, אנחנו נעשה את זה בגאון, מה שנקרא. אני רוצה לדבר על אנציקלופדיות. שתי אנציקלופדיות מאוד מאוד מעניינות. נתחיל בלינגוויסט, חוקר לשונות בשם דייוויד הריסון, מבריטיש קולומביה, בוונקובר, בקנדה, והוא נתקע לפני כמה שנים באיזושהי שפה שנקראת מתוקר פנאו, שמדברים אותה בכל העולם, 600 איש בשני כפרים בפפואה ניו גיני, בפפואה גינאה החדשה. אז בסדר, אז הלכו שתי שפות. מה אתה עושה עם השפות האלה? כמה זמן האנשים האלה יחזיקו מעמד? אין להם פלאפונים, אין להם שום דבר, אבל על האינטרנט הם שמעו. אז הם מאוד מעוניינים שזה יישמר באינטרנט. הוא שלח לשם אנשים, והוא פעל ביחד עם אוניברסיטאות אחרות, והקלטות, ומאגר דיגיטלי. וכך הם הלכו והצילו, מנסים להציל כל מיני שפות, בינתיים למשל שפה שנקראת טובן במונגוליה, או צ'מקוקו בפרגוואי, שלוש שפות בהודו, הו וסורה ורמו בהודו, הרי מדברים שם מאות שפות. חברים, בסך הכל ישנם בעולם היום 7,000 שפות. 7,000 שפות. ומעריכים שבגלל הגלובליזציה, בגלל ההשתלטות של השפה האנגלית והאינטרנט והכל, חצי מהם ייעלמו בשנים הקרובות. והמפעל הזה שהוא עושה הוא מפעל פנטסטי שמשמר דיגיטלית את השפות הנשכחות האלה. לזה יש להוסיף עוד מילון אחד חדש שאוניברסיטת הרווארד ממש השלימה את הקרח האחרון שלו, שעוסק בדיאלקטים בתוך צפון אמריקה עצמה. פירושים שונים לאותה מילה, ואמריקנים לא מבינים אחד את השני מאזור לאזור. עכשיו הם יבינו, ואני אצטרך להתמסר לשעון ולהיפרד מכם ולומר תודה לרשת סטימצקי על עיתוניה, תודה גם לך משה ספוז'ניקוב, אני יצחק נוי. כל השבוע